לקוח זה מישהו שרוצה לשפר את איכות חייו, ואין לה את הכלים לעשות את זה. יש אינסוף פרמטרים שהם שותפים בתהליך הזה, שהלקוח לא תמיד יודע לבטא אותם. בא לקוח עם חלום, הוא בא עם משהו שהוא רוצה להשיג. צריך לפענח מה זה בדיוק ההישג הזה. צריך לעשות איזו מערכת מאזנת בין כל החלומות ובין המציאות. נתינת השירות זה אומר להיות עם אוזן קשובה, אבל עם מצב ביקורתי, כתהליך רעיוני ביקורתי. לא בלהגיד, זה לא טוב, זה לא יעבוד, אלא ביכולת של לשאול את השאלות ולהציב את האלטרנטיבות האחרות, ולנסות לדייק את הרצונות של הלקוח ולגרום להם להיות עם אפשרות מימוש. אני חושבת שהאדריכלות שלי משתפרת כתוצאה מהתגובה של הלקוחות, ואני חושבת שהלקוחות משפרים את התכנון שלהם כתוצאה מההתערבות שלי. זאת אומרת שהיחד הזה עושה את הפרויקט. נניח חלילה שהבית נשרף. נניח שהבית נעול, סגור, בתוך הבית מתפתחת עכשיו איזושהי שריפה, מרגע שאנחנו מקבלים את ההודעה, בדרך כלל הממדים של השריפה כבר מאוד גדולים. התגובה המהירה בשלבים הראשונים של שירותי הכבאות היא מאוד נחוצה, היא מאוד קריטית. כי היא זאת שתקבע אם האירוע הזה ייעצר או אם האירוע הזה יתפשט. מקבלת ההודעה, אז שנשמע פעמון האזעקה, מוקצבים לכבאי ביום 30 שניות מרגע קבלת ההודעה להגיע לכבאית ולצאת מהתחנה, 50 שניות בלילה. בזמן תגובה יש קשר לעניין של סדר. הכבאי חייב לדעת שהציוד האישי שלו יהיה מוכן ברמה כזאת שהוא לוקח את התיק והוא לא מתמהמה, כל דבר נמצא בשלוף. גם הכבאית עצמה וגם הכלים בתוך הכבאית מסודרים בצורה כזאת שהכבאי יפתח אותה, ידע בדיוק איפה הפריט נמצא ואיתו יעבוד, בלי להתמהמה. בסופו של תהליך הדברים האלה מביאים להצלת חיים. שלושת הגורמים, מקום, זמן ואדם, הם גורמים שמשתנים כל הזמן. כיוון שהם משתנים, גם היצירה צריכה להשתנות. חידוש זה הצורה היחידה שבעזרתה ניתן להתקדם. להיות אדם יוצר זה להגיד, אני רוצה להוציא מתוך עצמי דברים שלא ידעתי שקיימים בי. חדשנות זה לא להתחיל מאפס, דווקא המקוריות נמצאת בהשכלה, בידע, בהתמצאות. ובניסיון מתוך כל אלה להוסיף מה שקוראים את הטיפה הקטנה שהיא טוויסט שלא היה קודם. הדרך הכי טובה לחשוב על חידוש זה ליצור עמדה שבה אתה מוכן להיכשל. בן אדם שלא עובד על זה שהוא ימצא חן באופן מיידי, בן אדם שמוכן להשהות סיפוקים, כל מה שאדם עושה כדי ליצור גמישות גדולה יותר. כדי לא להיות עבד של הטעם שלו, של האהבות שלו, כדי לא לשאול מה אני אוהב אלא מה אני אוהב מחר, יוצר דינמיקה. אחד הדברים שיכולים לשנות את ההוויה כולה בכל ארגון, זה שאתה אומר תבקרו אותי, שאתה אומר תציעו לי, וכמובן שזה ייצור מנגנוני יצירה הרבה יותר מפותחים. הייטק שהסתובב בעולם קרוב ל-25 שנה בתור CEO של מספר חברות שונות כמו סייטקס וסייז, ומשם הבאתי בעצם את האסטרטגיה והניסיון להפעיל בית קפה. בעסק היום עובדים הבן שלי, ביתי, כראש השבט עובדת אשתי, ואני בסוף התהלוכה. היחס האמיתי הוא יחס אישי. כל זמן שאני פה, אני עובר בין השולחנות, מברך אנשים לשלומם, מכיר את השמות של הכלבים שלהם, מכיר את השמות של הילדים שלהם. הרמה המשפחתית מתרחבת לרמה שרוב הלקוחות היום הם מרגישים כמו במשפחה. העובדים מרגישים כמו במשפחה. ככל שהעסק הוא יותר מופנה ללקוחות, חשיבות האנשים הרבה יותר גבוהה. אין אדם אחר שמייצג את החברה יותר מהמלצר. המשטר שיש פה זה של עובדי הייטק פחות או יותר, דרגות החופש הרבה יותר גבוהות, ויחד עם זה רמת הנתינה של העובד היא הרבה יותר גבוהה.
מקום מאוד מצליח בתקופה מאוד קצרה, ועשו את זה העובדים. כשיש לך אנשים שיודעים לעבוד יחד, כל השאר הוא כיף אחד גדול. קבוצה תחרותית, קבוצה של ספורטאים, וכל ספורטאי בלב חולם על מקום ראשון, חולם להגיע לאולימפיאדה. הספורט שלנו זה שחייה מתואמת. צריך שאחת תהיה בדיוק קופי של השנייה, וזה גם מבחינת התזמון של התנועה, גם מבחינת תנועה עצמה, זוויות נכונות, וגם מבחינת מצב שלהם במים. עכשיו המוזיקה רועשת מבחוץ, אבל בתוך המים הם לא כל כך שומעים את המוזיקה הזאת. יש מים באוזניים, הם לא רואים כל כך טוב. בשביל זה מצלמים קטע של התרגיל, ופתאום בנות רואות את הטעויות שלהם, וזה פשוט משוב מיידי, מאוד ברור לבנות, ופתאום הם רואות שיש, אופס, פה פספסתי ופה לא הייתי ממש מתוחה, וככה הם יכולות לתקן גם מיד. מה שמייחד אותנו, גם את המאמנים, גם את הילדים, שהם כל הזמן שואפים לעוד. גם הקבוצות המתחרות שלנו, הן לא עומדות במקום. מה שהיה שנה שעברה מספיק טוב וטוב מאוד, השנה זה לא מספיק. אם אנחנו זוכים במקום ראשון, זה אומר שאנחנו עשינו את העבודה שלנו מצוין, שאנחנו הצלחנו לגבש את הבנות, שהלכנו בדרך נכונה. זה הגשמת חלום. עיתונאי מצווה ליושרה ברמה הגבוהה ביותר האפשרית. אם אתה מטעה את הציבור בנושא של אינטגריטי, אתה ממש פוגע אפילו במשטר הדמוקרטי. אם אתה עיתונאי, אתה לא יכול שיהיו לך חברים, אנשי עסקים, פוליטיקאים, ברמות של ניהול גבוהות, כי יום אחד תיאלץ לכתוב גם עליהם. בעידן של התפוצצות מידע ובעידן שכולם יודעים על הכל, הדבר המרכזי של איש העסקים ושל מנהל חברה ושל כל עובד בחברה זה לשמור על אינטגריטי, כי אם לא תעשה את זה, אתה לא תברח מהאמת, הלקוח שלך ידע לך הכל, ואז תפסיד גם את הלקוח וגם את המוניטין וגם את העתיד. עכשיו אתה מרוויח מזה עוד כמה דברים, אתה מרוויח מזה את הרגשת החברותה, את הרגשת היושר שיש לכל העובדים בחברה. כי כולם יודעים שאתה אדם שאומר אמת, ואדם שמגלה הכל, ואדם שחושף, ואז כל ההרגשה בארגון היא הרגשה טובה יותר, ואנשים רוצים יותר לעבוד בארגון כזה.